לא רבים יודעים שיגר היה שותף למשלחת מחקר היסטורית לסיני לפני כ-50 שנה, והים עד היום מהווה עבור אברהם מקור אנרגיה למילוי מצברים. אברהם הוא גם פעיל חברתי למען האזור כולו. קבלו את אברהם יגר. אני אברהם יגר, הייתי אחד מ5 אנשי אוניברסיטת תל אביב שיצאו בשנת 1967 כחלק ממשלחת מחקר לים סוף ולמפרץ סואץ, במטרה ללמוד לחקור לאסוף דגימות בעלי חיים וצמחים בחופי הים ובמעמקים. מתכבד להדיק משואה לכבוד ראשוני הביולוגיה הימית במדינת ישראל, לכבוד כל אוהבי הים הנהנים מהים ושומרים על נקניון החופות, הים והחופים, לכבוד השכנים מגבעת אולגה אשר חיים את הים ושומרים עליו בנאמנות, למען מערכת שיתוף ואחווה בין שתי השכונות שהן אחת, ולתפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה השביעית